הבא, הדוברת הבאה שלנו במושב הזה, דורית למברגר, דוקטור דורית למברגר, מרצה בכירה בתוכנית לפרשנות ותרבות באוניברסיטת בר אילן. תחומי מחקרה הם ספרות עברית, בלשנות, פילוסופיה של הלשון ופסיכואנליזה. ספרה שושנה אדומה בחושך, כינון עצמי בשירתם של זלדה, יהודה עמיחי, אדמיאל קוסמן ושמעון עדף, ראה אור בהוצאת כרמל בשנת 2017. כותרת הרצאתה, הדיבר השנים עשר, סוגות שיח בשירת עמיחי. בבקשה. שלום לכולם, לכל מי שהצליחה להישאר עד כה, לכל המצטרפים, ותודה גדולה למארגנות ולמארגנים של הכנס המיוחד הזה, לתמי, לורד, לעידו ולכל השאר. זאת זכות גדולה להתייחס לשירתו של עמיחי, ואני חושבת שהאושר והוורסטיליות של ההרצאות ששמענו כאן, וכן המשפט הקסום והמרגש של רפי, מראים שלאנשים רבים יש, לכל אחד יש עמיחי משלו, ולפעמים לכל אחד יש אספקטים שונים בשירת עמיחי שהוא רוצה להתייחס אליהם, ואני בהשראת הנושא של המושב הזה רוצה להתייחס לאספקט של הדיאלוג בין שיח השירה והשיח היומיומי, או הסוגה הספרותית וסוגות השיח בשירת עמיחי. ואני רוצה להקדים ולומר שלדידי, דיברתי על ההיבט האישי, שירה גדולה היא שירה שמתמודדת גם עם שאלות פילוסופיות וגם עם שאלות קיומיות. ומבחינתי שירתו של עמיחי מצטיינת גם בכך, והיא רחוקה מלהיות פשוטה במובן הזה, גם אם היא שירה מאוד דיאלוגית, היא שירה מאוד מורכבת עם אספקטים רבים. והעניין שהוא נקודת המוצא של ההרצאה שלי היום הוא הוויכוח והדיון המתמשך שהתעורר מחדש בראשית שנות האלפיים בשאלה מה ההבדל בין סוגות ספרותיות לבין סוגות שיח. המונח סוגות שיח נטבע לראשונה על ידי בכתין שהציג אותו כבעיה, ואני חושבת שהספר, במיוחד ספרו האחרון של עמיחי, פתוח סגור פתוח, מאשיר מאוד את הדיון בשאלה הזו, ואני רוצה באמת להציע איזשהו מהלך דו-כיווני בהשראת המונח של ישעיהו קשן, ולומר שמצד אחד חקר השיח יכול להציע איזושהי הבנה מחודשת של שירת עמיחי, ובצורה ממוקדת יותר של המפגש בין האינדיבידואלי לבין הציבורי, אבל יחד עם זאת גם שירת עמיחי יכולה להציע מענה להתמודדות הפילוסופית הזו, לשאלה הפילוסופית ספרותית, מה ההבדל בין סוגה של שיר לבין סוגה של שיח. אז בכתין, שהיה פילוסוף רוסי בין המאה ה-20 ועשה איזשהו מעבר מאוד מעניין מפילוסופיה לחקר ספרות ובסופו של דבר לחקר השיח, מציב את הלשון, כמו במושב הזה, כנקודת מוצא למחקר של כל טקסט, גם טקסט ספרותי. והנימוק שלו הוא זה. כל התחומים המגוונים של הפעילות האנושית כרוכים בשימוש בלשון. ברור למדי כי יופיו של שימוש זה וצורותיו מגוונים באותה המידה כמו תחומי הפעילות האנושית, דבר שאינו נוגד כמובן במאום את אחדות הלשון הכלל עממית. השימוש בלשון מבוצע באמצעות התבטאויות קונקרטיות יחידות של המשתתפים בתחום זה או אחר של הפעילות האנושית. כל התבטאות נפרדת היא כמובן אינדיבידואלית, אבל כל תחום של שימוש בלשון מפתח טיפוסים יציבים יחסית משלו של התבטאויות כאלה, ואת הטיפוסים הללו אנו מכנים ז'אנרים של שיח. את האמירה לכאורה מאוד נחרצת הזו הוא בעצם מנסח במאמר שכותרתו לבעיית הז'אנרים של השיח. כלומר, למרות הנחרצות, יש כאן בעיה, יש כאן מתח ברור וגלוי בין ההיבט האינדיבידואלי לבין ההיבט הציבורי שהופך שיח מסוים לשיח יציב, ואני אנסה עוד מעט להראות איך כמה מהשירים של עמיחי בפתוח סגור פתוח מממשים את המתח הזה וגם מציעים לו איזשהו פתרון.
ובמהירות אני אקרא את העיקרון הפילוסופי שמאחד את כל המבט הבכתיני הבינתחומי, לחיות משמע להשתתף בדיאלוג, לשאול שאלות, לשים לב לדברים, להגיב, להסכים. בדיאלוג הזה משתתף האדם כל חייו, כל כולו, בעיניו, בשפתיו, בידיו, בנפשו, ברוחו, בכל גופו ובכל מעשיו. אני התייחסתי במחקר קודם לדיאלוגיות המאוד נוכחת בפתוח סגור פתוח, ואני רוצה להציע את זה כפתיחה לתשובה ששיריו של עמיחי בספר הזה נותנים לשתי השאלות שהצבתי בראשית הדברים. עוד התייחסות אחת של בכתין, אנו עשויים לחשוב כי השונות הפונקציונלית עושה את קווי הקר הכלליים המשותפים לז'אנרים של השיח למופשטים מדי וירקים מתוכן. זהו כנראה הסבר לכך שבעיית הז'אנרים של השיח בכללותה מעולם לא הועמדה על הפרק באמת ובתמים. נחקרו, ויותר מכל השאר, הז'אנרים של הספרות. אך למן העת העתיקה ועד ימינו הם נחקרו בהקשר לאופי הספרותי הספציפי שלהם. ההבדלים המבחינים אותם זה מזה בתוך תחומי הספרות היפה, ולא בתור טיפוסים מסוימים של התבטאויות, השונים מטיפוסים אחרים, החולקים עמם אופי משותף כתופעה של שפה. בכתין מציע יחידת שיח מינימלית ראשונית, שהוא קורא לה ההתבטאות, שאנחנו יכולים למצוא בה גם היבט אינדיבידואלי וגם היבט ציבורי, ואני רוצה לעבור לדוגמה מתוך ספרו של עמיחי. נאמר כאן קודם שבספר הזה אין כמעט גוף שני ואין כמעט דיאלוג ישיר. אני חושבת שזו דוגמה לכך שיש גם דיאלוגים ישירים. זה אמנם גוף ראשון רבים, אבל יש פה כמה סוגות של שיח, נקרא ונראה. מה נעשה עם הסיפור הנפלא והערמומי קצת של דוד ויונתן? הנה החיצים ממך והלאה. איפה? שם, שם, שמאלה, משם. איפה בדיוק? כמו במשחק של ילדים. קר יותר, קר, יותר חם, שם, שם, שם. חם, חם. למרות ששירה לדידו של בכתיני אינה מהווה אינטראקציה חברתית ישירה, ניתן לראות בשיר הזה לפחות שלוש סוגות, שלפחות שתיים מהן הן ביטוי של אינטראקציה חברתית ישירה. כלומר, יש לנו בפשטות סוגות של שיח בתוך סוגה ספרותית של שירה. הסוגה הראשונה היא שיח של הדובר עם קוראיו, ששואל מה נעשה עם הסיפור הנפלא והערמומי של דוד ויונתן. משמע, איך נפרש אותו? איך ניתן להבין את הרבדים השונים בראש ובראשונה של הלשון, למשל דוגמה אחת מני רבים, ויכרות יהונתן ודוד ברית, כלומר לשון יחיד ויכרות, אבל יהונתן ודוד שניהם קרתו, מרמז לנו שיהונתן כאן היה כנראה אקטיבי יותר, דוגמה אחת מני רבות, והסיפור הזה כן הוא אכן נפלא וערמומי. הסוגה השנייה היא הציטוט אזכור של סיפור דוד ויונתן מספר שמואל, והחיצים כמפתח שטבע יהונתן כדי לבשר לדוד אם שאול רוצה להורגו עם לב. ורד דיברה קודם על אלמנטים סמליים וסמיוטיים, החיצים כאן הופכים להיות אלמנט סמיוטי גם בהמשך. הציטוט המדויק אותו מזכיר הדובר, הנה החיצים ממך והלאה, הוא הקוד שהציע יהונתן כדי לסמן לדוד שעליו לברוח מפני שאול. סוגה השלישית של השיח היא פרפרזה על משחק ילדים, שבו מכוונים מישהו למצוא דבר מה בעזרת ההנחיות קר חם, בהתאמה למרחק של המחפש מהדבר. עמיחי הופך את הסיפור המקראי לתעלומה מצד אחד, שבה לא ברור מה מסמנים החיצים ומה הלך לאיבוד. מצד שני, ההקבלה לשיר ילדים הופכת את החיפוש להמשך הדיאלוג כביכול בין יונתן לבין דוד. מצד אחד, סוגות השיח יוצרות תחושה של דיאלוג יומיומי, ומצד שני, הדובר הופך את הסיפור לתעלומה. למרות שבמקור המקראי התכנון מתממש, יונתן מבין שאביו החליט להרוג את דוד, ומצליח להזהיר את דוד בעזרת החיצים, כך שיברח ולא יחזור לארמון. התעלומה לגבי טבעם העמוק של יחסי דוד ויונתן נשארת בתודעת הקוראים, למרות העובדה שהנרטיב מתקדם כמתוכנן, והקומפוזיציה של סוגות השיח מבליטה זאת.
אני חושבת שהשיר הזה, כמו השירים הבאים שנראה, אכן מראה, כמו שטען בכתין, ציטוט השמאלי, השיר הוא פעולה של התבטאות, כפי שהגדיר בכתין יחידה קונקרטית של אינטראקציה בשיח. גבולותיה של ההתבטאות נקבעים על ידי חילופי סובייקט השיח, כלומר חילופי דוברים. כל התבטאות, למין הרפליקה הקצרה של דיאלוג יומיומי ועד לרומן או למסע מדעית גדולה, יש לה התחלה מוחלטת וסוף מוחלט. שאמרתי ששירתו של עמיחי נותנת מענה לשאלה איפה אנחנו יכולים לראות את האינטראקציה בין סוגות שיח לבין סוגה ספרותית, בעצם בעזרת סוגות השיח, כן, של הדיאלוג היומיומי, של משחק הילדים, של הרמיזה למקרא, עמיחי יוצר התבטאות משלו. הוא יוצר עמדה אינדיבידואלית ביחס לסיפור המקראי, והעמדה הזאת היא עמדה שמתפתחת בעקבות מה שקרה לו בכתין, אינטראקציה בשיח. כלומר, המעבר מסוגה לסוגה, אנחנו רואים בשיר קצר יחסית, מעבר בין חמש סוגות בעצם, ציינתי שלוש, והמעבר מסוגה לסוגה בעצם משקף איך דיאלוגיות יוצרת תוך כדי תנועה סוגה ספרותית. זאת אומרת, איך בעזרת סוגות השיח הוא בעצם מגדיר לנו מחדש מה זאת שירה. באופן שאם יותר לי, אנחנו לא רואים פעמים רבות בשירה העברית בת זמננו. דוגמה נוספת. רגע, סליחה. פעם הלכתי עם ביתי הקטנה, הלכנו שנינו יחדיו ופגשנו איש ששאל לי שלומי, ושאלתי לי שלמה, כמו בתנ"ך, ושאלה, איך אתה מכיר אותו? מכיר אותו. ואמרתי לה, היה איתי במלחמה. וענתה ושאלה, אם היה איתך במלחמה, איך זה שהוא עוד חי ולא מת? אנחנו רואים שוב כיצד סוגות השיח יוצרות או מגדירות מחדש הטיבה של השירה. השיר מתחיל בתיאור אירוע. ובדיאלוג בין הדובר בגוף ראשון לבין האיש שאותו הוא וביתו פוגשים. ושאלתי לשלמה כמו בתנ"ך, שוב, הדיאלוגיות האינדיבידואלית של עמיחי, שבמסגרתה גם כאשר שואלים לשלמה של מישהו לכאורה פעולה טריוויאלית ביותר בשיח יומיומי, הוא רומז לתנ"ך, הוא מזכיר אותו, ואז יש לנו יצירתיות מאוד מאוד מרגשת. היצירתיות כמובן מתבטאת בתגובה של הבת למענה של הדובר. היה איתי במלחמה, ואז היא שואלת איך זה שהוא עוד חי ולא מת. לכאורה שאלה פשוטה, אבל זאת שאלה שמתכתבת עם כל כך הרבה משירי עמיחי שאנחנו מכירים, כמובן על הטראומה, בעקבות הטראומה של מלחמת 48, שכבר דובר בה רבות במהלך הכנס הזה, והשאלה הפשוטה לכאורה של הבת, כאילו נושאת על גבה את מורשת עמיחי שעוברת אליה, שעוברת מדור לדור, ובאה כאן לידי ביטוי, כלומר זה ממש מהלך קסום בעיניי, של מעבר בין סוגה ספרותית לסוגה של שיח. באמצעות שיח יומיומי פשוט ביותר, עובר אספקט מאוד מרכזי בשירת עמיחי, כביכול באופן טבעי הוא מתבקש וזורם בלי להכביר מילים, מהאב אל הבת וחוזר חלילה. היא גם מאמתת אותו עם הטראומה, וזה נשאר כמובן כסימן שאלה. והשיר המרכזי, שגם כותרת הרצאתי, כמובן בהשראתו, הדיבר ה-12, זה לא נקרא כך, זה השם שנתתי לו לצורך ההרצאה, כי כבר בכותרת הזו, בעצם יש סוגה של שיח. כלומר, עמיחי כמובן מתייחס לעשרת הדיברות, שני מקורות מפורשים בתורה, והוא מוסיף שני דיברות בשם אביו, אז זאת השיחה הראשונה, זאת השיחה שעומדת ביסוד השיר הזה,
אבל השיחה בפועל היא כמובן השיחה עם האב, שהיא לכאורה שיחה שהייתה, היא לכאורה מדווחת בזמן עבר. אבל מה שמאוד בולט בשיר הזה, בולט במיוחד, אולי יותר מאשר בשירים אחרים, זה השילוב של השיח היומיומי. אבי היה אלוהים ולא ידע. הוא נתן לי את עשרת הדיברות, לא ברעם ולא בזעם, לא באש ולא בענן, אלא ברכות ובאהבה, והוסיף לי תופים והוסיף מילים טובות, והוסיף אנה והוסיף בבקשה, וזימר זכור ושמור, ושם את כפות ידיו הפתוחות בברכת יום כיפור, כבד, אהוב, למען יאריכון ימיך. אחר כך הפנה את פניו אליי בפעם האחרונה, כמו ביום שבו מת בזרועותיי ואמר, אני רוצה להוסיף שניים לעשרת הדיברות. הדיבר האחד עשר לא תשתנה. הדיבר השנים עשר השתנה, תשתנה, כך אמר אבי, ופנה ממני והלך, ונעלם במרחקיו המוזרים. השיר הזה מציף שאלה נוספת בחקר השיח, אבל קודם אני אתייחס לשיר עצמו. השתנה, תשתנה, אנא, בבקשה, וזימר. עמיחי מוסיף כאן מה שאנחנו קוראים פעולות דיבור, speech acts. והמושג של פעולות דיבור הוא לכאורה עומד לפחות במתח, אם לא בסתירה, למושג סוגה. וזה מעניין שהמחקר הזה, סביב המתח בין שני המושגים האלה, סוגה ופעולות דיבור, התעורר ככה בעשור האחרון. מכיוון שפעולות דיבור, בעצם כל פעולה שאנחנו מבצעים באמצעות השפה היא פעולת דיבור, יש פעולות דיבור מובחנות יותר, שזה אומר שאנחנו יכולים לאתר את הכוונה של הדובר, את התוכן, וגם להעריך האם הכוונה התממשה והמטרה הושגה. או בלשונו של ג'ון אוסטין, האם הפרלוקוציוניות התממשה, האם הרצון של הדובר להשפיע על המאזין, על הנמענת, באופן כזה או אחר, האם אכן התממשה. ויש כאן שלל פעולות דיבור, אנא, זו פעולה דיבור, בבקשה, זו פעולה דיבור, זמרה, לשיר, זו כמובן פעולה דיבור, ויש דיון מעניין בשאלה, תפילה נחשבת פעולה דיבור, מה ההבדל בין תפילה כפעולה דיבור, לבין תפילה שהיא שיר, או תפילה שמשובצת כחלק משיר, האם באמת יש הבדל מהותי? והתשובה המקובלת היא שיש הבדל מהותי. וההבדל המהותי הוא שפעולת דיבור, כמו בבקשה ואנה וכולי, היא אומנם שייכת למה שבכתין קרא הטיפוסים היציבים של השיח. אבל כאשר פעולת דיבור עוברת טרנספורמציה והופכת להיות סוגה, אז זה באמת מתקשר, ורד, למה שאת עוסקת בו, זה בעצם עושה מעבר מהשיח היומיומי, לקודיפיקציה של נורמות תרבותיות או נורמות פואטיות. כלומר, לעיגון של נורמות פואטיות כחלק מסוגה מסוימת. ואני חושבת שעמיחי בשיר הזה, וגם בשירים אחרים, אבל במיוחד בשיר הזה, שבו הוא באמת לוקח את עשרת הדיברות, הוא ועורך אותן מחדש, או אותם מחדש, הוא באמת מרחיב את סוגת השירה העברית, כך שהיא באמת תכלול בהכרח כמעט. כלומר, אפילו כשמישהו שואל לשלומו של מישהו, זה בהכרח חלק מרצף שמתחיל במקרא ומסתיים בשפה העברית המודרנית. כלומר, זו לא דקונסטרוקציה של השפה המקראית, אלא להפך, זה חידוש של רציפות בשפה המקראית, זה חידוש מכיוון שהוא מוסיף שני דיברות, כן? הוא לא משאיר את המקרא כפי שהוא, לא מזכיר את דוד ויונתן כפי שהאירוע היה, אלא הוא מחדש את האירוע, ולכן יש כאן בעצם, בפרקטיקה הזו שמחברת בין חקר השיח לבין חקר הספרות, יש כאן בעצם חדשנות מאוד, בעזרת הפרקטיקה הזו אפשר לראות חדשנות מאוד גדולה של עמיחי, באמת בהרחבת הסוגה השירית. ובכתין מדגיש מאוד את מה ששוב קורה הרבה בספר הזה, פתוח סגור פתוח, החל מהכותרת שלו דרך כותרות שירים שונים,
היות ההתבטאות מופנית ממוענת הוא מאפיין מכונן שלה, שבלעדיו אין ולא יכולה להיות התבטאות. צורות טיפוסיות שונות של מופנות כזו ותפיסות טיפוסיות שונות של הנמענים הן מאפיינים מכוננים מגדירים של הז'אנרים השונים של השיח. אני אדלק כדי להספיק את השיר האחרון, ואני רק אבליט את הביטוי היפה שבכתין טבע כאן, מופנות, אדרסיביטי, מופנות. ואני חושבת שזו תחושה שמלווה את הקריאה, שוב, גם את הקריאה הפשוטה ביותר בספר הזה, פתוח, סגור, פתוח, תחושה שכל שיר מופנה לנמענים, לפעמים הנמענים הם הטקסטים ברצף של הספרות והתרבות העברית, ולפעמים הנמענים הם איש שהוא פוגש במקרה ברחוב, וכמובן ביתו וכן הלאה. ואני חושבת שאיזשהו גילום שהוא סוג של סי של מה שניסיתי להראות, מצייר את האהבה כי פעולת דיבור, כי האהבה צריכה להישמע ולא להילחש למען ישמעו ויראו, להיות בלי הסוואה, לבלוט, לצעוק, לצחוק בקול, ציפוי מתוק לחיים המרים. האהבה היא המילים והפרחים, מושכי חרקים ופרפרים בשדה. היא האור העדין בירך, היא הבגדים התחתונים עד עומק הנשמה והעליונים עד השמיים, היא יחסי הציבור, היא כוח משיכת האדם והאדמה, היא חוק הכובד של כדור הארץ, והיא חוק הקלות של האלוהות, הללויה. אני חושבת שהסיום הזה בשיר הזה, שכמובן מתמקד באהבה כחזות כל פרטי המציאות, מופשטים ומוחשיים, כולל החוקיות הפיזיקלית, המנטלית והאלוהית. היא אינה מחליפה אף אחד מהמישורים הללו, אלא משווה להם טעם ייחודי, שממשמע את חיי הדובר. מעניין להראות כיצד האהבה פורצת גבולות של תחומי חיים שונים בתכלית, וחלה על אהבה רומנטית של אדם מבוגר, כמו על זיכרונות ילדות מבית הכנסת. בראש ובראשונה, הדובר בשירת עמיחי הוא דובר אוהב, והאהבה הכל כך ורסטילית הזאת, שמתפרסת ומודגמת וממוחשת בכל תחומי החיים, היא שורש המופנות והדיאלוגיות הכל כך נוכחת בספר הזה במיוחד, וגם בספרים אחרים, וכמובן שהסיום הזה של האהבה והללויה זה סיום בתודה לכל מי שהביא לנו את ההזדמנות להתייחס היום לשירת עמיחי, לבני משפחתו, למארגני הכנס, וראש ובראשונה לעמיחי עצמו.